קוסמק, אתה לא רואה שיש פה ילד? מעניינים. כמה זמן לא ראיתי אותה. טוב, אז תעשי לי איזה טלפון פעם הבאה. יאללה, יאללה. נשב. נעשה את זה, סבבה. היי, אלי. היי, מעניינים. בסדר. מי זאת? האמת שאין לי מושג. כבר שעה אני מנסה להבין מאיפה אני מכירה את הבחורה, ואני ממש לא זוכרת. בסדר, קורה לטובות ביותר. טרו. מיכלית, צריך לצאתי? היי! מה, איך הולך באמת עם... עם מיכאל? נהדר. מה נהדר? חשבתי בא לך כל הסיפור הזה. לא סיפרתי לך? מה? You know. מה? You know. נראה לי את טועה. אחותי, כאילו, אני סועדת עם מיכאל. בחורים מתחילים איתי. כאילו, ברגע שהם מבינים שאני לא האימא, אלא הדודה, אז יש להם מעין כזה אשליה כזאתי. איזה אימא טובה אני אהיה, ואיזה אישה טובה אני אהיה, מה שזורם, זורם. מה זה? זה הקריצה בלי הקריצה. תגידי, מה קרה לך? מה, את נורמלית? אני אומרת לך, כל בחור שרואה רק מוצץ מתחיל לברוח. את יודעת מה? קחי את שנייה את מיכאל, תנסי. יש פה ים של חתיכים עכשיו בקפה. לא, אין מצב, אני לא טובה עם תינוקות. הכל בסדר. לא, יעל, אין מצב. את לוקחת אותו. אני לא לקחת את האחיין שלך. מפטפטת קצת. אני זיבי בת לא משיגה לספר טלפון. קדימה. את נורמלית? לקחת, מיכאלי, תעזור לה כמו שאתה עוזר לי, בסדר, מתוק? תעזור לה. מיכאלי, לקום. מה לקום? זה ממש בסדר, לקומי. הופלי! זה הכי תשיגי מספר טלפון, את לא חוזרת בלי. כן. ביי! תקשיבי, זה דוחה מה שראיתי עכשיו. סליחה? זה אחיין שלך, את יודעת. זה ילד, את צריכה לשמור עליו, במקום זה את משיגה זיונים איתו. אתה הקשבת לשיחה שלי עכשיו? כן, סורי, מה זה לא בן אדם כזה? אבל זה דוחה. זה דוחה מה שעשית. ומה, הכאב פינצ'ר הזה שלך? לא, אבל זה שונה, זה שותפה שלי, זה אותו בית, זה דברים איזה כלב חמוד. שלך? כן, רוצה ללטף? בטח. יואו, בוא לאישה היפה, בוא. הוא ממש מתחבר אלייך. הוא כזה מתוק. כן, הוא מה זה לא מתנהג ככה עם אנשים, הוא עבר טראומה, אז פשוט כאילו... מה קרה? הייתי באיזה כפר דרוזי והם התקרבו אליו עם הסכינים האלה שלהם, במעגל. איזה מזל שהיית שם. איזה מתוק. תקשיבי, אני לא עושה את זה בדרך כלל, אבל את רוצה אולי לעשות סיבוב איתו? בטח. חמוד. היי, עבד? מה זה עבד? איזה חמוד. אני מתה. איזה ממוש. שלום. מי זה הקמע? מי זה הקמע? עוזר, אמרתי לך שעוזר. תאמיני לי, לא יודעת איך זה קרה, אבל את צודקת.